מנעולן 24 חירום. לא מעט אנשים כיום מזעיקים מנעולן 24 חירום באמצע הלילה לאחר שהבינו שאיבדו את המפתחות. אם גם אתם מתמודדים עם דלת פתוחה שלא ניתן לנעול או חילופין, דלת נעולה לא ניתן לפתוח, מנעולן 24 חירום המציע את שירותיו סביב השעון, הוא התשובה הטובה ביותר עבורכם. הסיבות השכיחות ביותר בגינן רבים נאלצים להסתייע בשירותיו של מנעולן 24 חירום הן עיבודי מפתחות, שימוש אגרסיבי מידי במפתח מה שגורם לשבירתו או חוסר הצלחה להכניס את המפתח למקומו המדויק, מה שמונע את האפשרות לפתוח או לנעול את הדלת. כך או כך מנעולן 24 שעות אשר סיים בהצלחה את כל מסלול הכשרתו ואף מחזיק ברישיון תקף לעסוק בתחום, ידע לסייע לכם להתמודד עם כל בעיה. בשנים האחרונות חלים לא מעט שינויים ושיפורים משמעותיים בעולם המנעולנות אשר מרכזם הוא שיפור רמת האבטחה של הצילינדרים. עד לפני מספר שנים כל מנעולן 24 חירום בתחילת דרכו הצליח להתגבר על כל צילינדר ללא ידע מקצועי, ניסיון או כלי עבודה מתקדמים, אך כיום, בשל כל השינויים והשיפורים, ישנם צילינדרים עמידים במיוחד שיצליחו לאתגר אפילו את המנעולנים המקצועיים והמיומנים ביותר. חברת מנעול ומפתח מספקת עבור כל לקוחותיה מנעולן 24 חירום שעבר בהצלחה את כל מסלול ההכשרה ואף מקפיד לעבור השתלמויות מקצועיות במטרה להכיר לעומק את כל הצילינדרים החדשים ולהעניק שירות מלא, מהיר, יעיל ומיטבי. אז רגע לפני שאתם מזעיקים מנעולן 24 חירום להתמודדות עם צילינדר סורר באמצע הלילה, הנה לכם מספר נקודות נוספות שכדאי שתכירו אודות השירות. הדלת נפגעה בעת ניסיון הפריצה? המנעולן שלכם נדרש לתקן כל פגיעה או לשלם תמורתה. תחילה חשוב להדגיש ולומר כי במידה והמנעולן בו בחרתם גרם לפגיעה כלשהי בדלת בעת ניסיון פריצתו, הוא אחראי לתקן את שהרס או לכל הפחות לשלם תמורת התיקון. אנשים רבים שלא מודעים לכך משלמים ממיטב כספם מחירים גבוהים עבור תיקונים שונים לפגיעות שנגרמו בהליך הפריצה. שנית, חשוב לדעת שקיים הבדל משמעותי בין התמודדות עם דלת פתוחה שלא ננעלת לבין התמודדות עם דלת נעולה שלא נפתחת. דלת פתוחה שלא ננעלת מאפשרת לכל מנעולן 24 חירום להגיע בנוחות לכל חלקי הצילינדר ועל ידי כך להתחקות אחר מקור התקלה. זיהוי נכון של מקור התקלה יאפשר לעתים להתגבר עליה ללא צורך בפגיעה בתקינות הצילינדר הקיים ובהליך החלפת צילינדר מיד לאחר מכן. לא בכל המקרים מנעולן 24 חירום אכן יצליח לאתר את מקור התקלה, ובמקרים רבים גם איתור נכון ומדויק לא יאפשר התמודדות יעילה ללא פגיעה בתקינות הצילינדר. כך או כך, חשוב שתדעו כי ההמלצה המקצועית של חברת מנעול ומפתח ושל עוד לא מעט מנעולנים מקצועיים בכל רחבי הארץ היא להחליף צילינדרים ישנים גם אם ניתן להתגבר על הבעיה ללא פגיעה בתקינותם. מחליפים בכל מצב. הסיבות בגינן מנעולנים רבים ממליצים להחליף את הצילינדר הישן. הסיבות לכך הן חשש מפני תקלות רבות נוספות שעתידות לחזור שוב ושוב לצילינדר ישן שכבר הוכיח שאינו לגמרי תקין, וכן העובדה שהצילינדרים החדשים איכותיים ועמידים הרבה יותר במחירים נוחים לכל כיס. לכן, גם אם אתם מתמודדים עם דלת פתוחה שלא ננעלת והמנעולן שלכם הצליח לאתר את הבעיה ולהתגבר עליה, בחרו להחליף את הצילינדר הקיים. בעקבות ההמלצה המקצועית של חברת מנעול ומפתח להחלפת צילינדרים ישנים, מנעולן 24 חירום בוחר את אופן התמודדותו האגרסיבית בדלת נעולה שלא נפתחת. דלת נעולה שלא נפתחת מחייבת כל מנעולן 24 חירום להתחיל בהליך הפריצה המתחלק לשתי שיטות פריצה אפשריות. השיטה הראשונה ידידותית ועדינה ללא כל פגיעה בתקינות הצילינדר הקיים. שיטה זו נחשבת מורכבת וארוכה יותר. לעומתה, השיטה השנייה אגרסיבית הרבה יותר וכוללת קידוחים בנקודות אסטרטגיות להתמודדות עם כל צילינדר. הקידוחים הללו גורמים לפגיעה בתקינות הצילינדר הסורר וכל מאפשרים את פתיחת הדלת. מעבר לעובדה ששיטה זו נחשבת לפשוטה ובטוחה הרבה יותר, כל מנעולן 24 חירום יודע שהוא אינו צריך לנסות לשמור על תקינות הצילינדר הקיים, כי גם ככה מחליפים אותו מיד לאחר מכן. כך בוחרים נכון את הצילינדר הטוב ביותר עבור כל הצרכים שלכם.
בתום שלבי הפריצה ושליפת הצילינדר הסורר מדלת דירתכם, מנעולן סביב השעון המגיע מצויד יציע לכם מבחר צילינדרים לבחירה. לפני שתבחרו את הצילינדר הטוב ביותר עבור כל הצרכים שלכם, חשוב שתכירו את ההבדלים המרכזיים בין הדגמים השונים. ההבדלים הגדולים ביותר מתמקדים ברמת האבטחה של הצילינדר, וכן באופן הפתיחה והנעילה שלו. כיום, יש לא מעט צילינדרים מתקדמים הנפתחים על ידי קוד קבוע אף טביעת אצבע ולעומתם, אחרים פשוטים יותר הכוללים מפתחות בלבד. כמו כן ישנם צילינדרים בעלי רמות אבטחה גבוהות לעומת אחרים עם רמת אבטחה בסיסית בלבד. ככל שרמת האבטחה תעלה, כך המחיר שתידרשו לשלם תמורת הצילינדר יעלה אף הוא. בדומה לכך, ככל שהטכנולוגיה בצילינדר מתקדמת יותר כך עלותו גבוהה יותר. לכן, כבר בשלב הראשון מומלץ לקבוע סכום מדויק אותו תהיו מוכנים לשלם תמורת הצילינדר החדש. לאחר שקבעתם סכום, תוכלו להסתייע בכל מנעולן סביב השעון שיתאים עבור התקציב שלכם את הצילינדר המתקדם ביותר שכולל את רמת האבטחה הגבוהה ביותר במסגרת התקציב. מנעול ומפתח מספקים לכל לקוח מנעולן 24 שעות לכל צורך המגיע מצויד בכל הידע המקצועי, הניסיון, כלי הפריצה והצילינדרים המבוקשים ביותר.